אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ברוכים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב. בשיחות עם משקיעים מתחילים, אנחנו נשאלנו לא פעם על נושא של שיפוץ. האם לעשות שיפוץ מהיסוד, שכולל החלפת גג, צנרת, לוח חשמל, מזגנים, מטבח, מכשירי חשמל ועוד, או ללכת לשיפוץ שהוא קוסמטי, שכולל צביעה, החלפת שטיחים, פשוט להביא את הבית למצב של מגורים. ברוב המקרים, ההחלטה תתבסס על האם מדובר בעסקת אקזיט, שזה buy, fix and sell, או בעגה מקצועית flip, או עסקת רנטל, buy, fix and hold. אז יונתן, כשיש לנו עסקת רנטל, איזה סוג של שיפוץ אנחנו בדרך כלל נעשה? כן, ברנטל חשוב להבין שקודם כל, יש את הצד של המשקיע, שאנחנו רוצים לחסוך לו כסף ולא לבזבז לו הרבה כסף. אז אתה צריך להביא את הבית למצב livable, קודם כל ש... טוב לחיות בו, קל לחיות בו, וקל להזכיר אותו בשכירות שאנחנו רוצים להזכיר אותו. אוקיי? ומה זה אומר מבחינת השיפוץ? השיפוץ עצמו צריך להיות שיפוץ שקודם כל עושים מה שצריך. אוקיי? זאת אומרת, אם יש גג שהוא כבר בן כמה שנים, אבל הגג יכול לשרוד אותה עוד 5-6 שנים, אתה לא תיגע בגג. אוקיי? אותו דבר לגבי המערכת. האינספקשן פה הוא מאוד מאוד קריטי בכלל, אבל הוא מאוד קריטי, וכן לקבל החלטה אסטרטגית, כן, מה אתה מחליף, מה אתה לא מחליף, ומה אתה אומר גם למשקיע, תקשיב, כרגע הכל בסדר, בדברים האלה שים קצת כסף בצד, שיכול להיות יהיו לך זעזועים בהשקעה. ואז אנחנו נכנסים לנושא של השיפוץ עצמו. השיפוץ עצמו, בדרך כלל אתה משתמש בחומרים טיפה יותר זולים, וחומרים בדרך כלל גם עמידים. אוקיי, עץ מלא זה חומר שהוא בדרך כלל יוקרתי, אבל הוא לא עמיד, אתה לא תשתמש בו בדרך כלל ברנטל, אתה תשים אותו יותר בפליפ למשל. אז אנחנו ניקח את זה, ובעצם ברנטל אנחנו נביא את הבית למצב ליבבל, שכיף לחיות בו, קל לחיות בו, קל להזכיר אותו, מה שאמרתי מקודם. סליחה שאני רוצה אותך, רציתי לדעת, לגבי החומרים עצמם, באיזה חומרים אנחנו בעצם משתמשים, ומה אנחנו עושים לגבי המכשירי חשמל או מזגנים, אם צריך להחליף בכלל? אוקיי, אז כל הנושא הזה של בעצם, זה מה שדיברתי באינספקשן, אז אחרי שעשית את האינספקשן והחלטת מה אתה כן מחליף, מה אתה לא מחליף, אז אם נתייחס למשל למטבח, במטבח אתה יכול לשים קרמיקה או עץ מלא. איפה שנמצא בדרך כלל השיש. אתה שם, סליחה, שיש, לא קרמיקה. ובמידה זה רנטל, אתה תשים הרבה פעמים פלטת עץ, או דברים שהם נראים יפה והם עמידים יחסית, אבל הם זולים. אתה לא צריך לבוא ו... כי אתה יודע שמחר תחליף את זה, זה גם עולה הרבה כסף להחליף את זה, ולא תמיד הדיירים יעריכו וישמרו על זה. אותו דבר לגבי סוגי התאורות שאתה שם, לגבי הרצפה, זה יכול להיות רצפה מעץ מלא, או פרקט, כמו שאנחנו רגילים בישראל, שזה סוג של אלימינציה בעצם, שאתה שם אותו ואתה חוסך כסף, הוא עמיד בדרך כלל. אם אני צריך בקצרה לסכם את הנושא הזה של רנטלים, אז בעצם ההתייחסות של רנטל זה אחד, לעשות אינספקשן מאוד יסודי, ולקבל החלטה מה השיפוץ שאנחנו הולכים לעשות, והרבה פעמים אנחנו לא עושים דברים. אתם תקבלו אינספקשן, 70 עמודים, 50 עמודים, אתה תגיד, תשמע, רק 10% כרגע צריך לעשות, כל השאר, הבית הוא ליבבל. אפשר לחיות בו, הוא בסדר גמור, הרבה פעמים צבע ונגיעות קטנות עושות את הבית שונה לגמרי וממש קל לחיות בו. ופה מאוד מאוד חשוב גם לסמוך על הקבלן שלכם שעושה את העבודה כמו שצריך. אוקיי, אז איך אנחנו ניגשים אחרת לעסקה שהיא מיועדת בכלל לפליפ?